שלום לכולם, כאן עקיבא טורג'מן. אני רוצה לספר לכם על ארגון נפלא שקוראים לו NGIDF, שהוא בעצם כל עניינו הוא לחזק את החיילים הקדושים שלנו. גם אני חייל קצת, אני משרת עדיין במילואים בגולני, ובמפגשים שאני עושה דרך הבמה והמוזיקה עם החיילים, אני רואה כמה זה עושה להם טוב, כמה זה מצמיח אותם ומחזק אותם רוחנית, לשמור עלינו, לשמור על עם ישראל. אז NGIDF, ארגון יקר וקדוש מאוד, ואני ממליץ בחום לקחת חלק בפעילות שלו.